דפנה, פה החיבורים לא יצאו, מה, הוא מרח את זה לגמרי. הוא מרח את זה לגמרי. אתה לא רגיל, עוד ישראל, אדוני. התוכנית הזאת, תראי, המכונת הדחה הזאת, נדמה לי, יצא קצרה בתא אחד. זה לא אני עשיתי. זהו, זה המחשב. חברים, זה מה שהמחשב מוציא. אני לא יודע מה אתם מצליחים לראות מזה, אם אפשר לקרב, אבל פעם היינו עושים את זה ידנית. עכשיו בוא נגלגל את זה ונשים את זה הצידה. דפנה, בעניין, יש שמועות בחצר שהמשרד הטכני קונה עוד מחשב, מחשב קנה, חדש. קנה. קנה. אז בשביל מה? למה מחשב חדש? למה בכלל מחשב? נו. טוב, אז סרטוט, כמו שראיתם, בזמנו, לפני 7 שנים, היה עבודה ממש סיזיפית לפעמים, כי לא תמיד מה שגמרו לסרטט היה ישר מוכן. זאת אומרת, היה מושלם, תמיד היה צריך להכניס תיקונים ולפעמים לעשות שינויים מאוד מאוד רציניים, ובאמצעות המחשב הדבר הזה מאוד קל. שינויים די קל לעשות, למרות שלפעמים אני תולשת את השערות. הרבה פעמים את תולשת את השערות, וגם את השערות של מי שמביא לך אותן. שלי למשל. אבל יש, בוא נאמר ככה, איזשהו מתכנן אמר לי השבוע שההספק של המשרד גדל פי 3 מאז שהכניסו את המחשב. ככה שזה חסך המון שעות עבודה. וכמובן, עבודות יותר מדויקות, יותר מסודרות, לא רק בדרגת הסרטוט, אפשר היום להפיק הרבה יותר אינפורמציה ובצורה יותר קלה. וכל זה תודות למחשב. עכשיו, למה מחשב חדש? כי באמת, רק לפני 7 שנים השקיעו סכום עתק בקניית המערכת החדשה. כמה? עשרות אלפי דולרים, כמה שנאמר לי, אולי יותר, לא רוצים להגיד, אולי אני לא יודע. עשרות? עשרות אלפי דולרים. עכשיו, וזה רק לפני 7 שנים. עכשיו, רק לפני 7 שנים בעולם המחשבים זה... צריכים להסתכל על הדברים בסקאלה אחרת לגמרי. כי מדובר, 7 שנים בתחום המחשב זה זמן שאפשר לעשות שינויים מאוד מאוד מהותיים. למשל, סתם, לשם צורך הדגמה, השפורפרת שיש לי כאן ביד, היוותה חלק מהמחשב הראשון. המחשב הראשון כלל כ-10,000 שפורפרות כאלה, היה בחדר עצום, פלט המון המון חום, ותוך שנים לא רבות, סדר גודל של 20 שנה, כל הסיפור, כל המחשב הענק הזה בעצם נכנס לג'וק כזה קטן, אני מקווה שאתם מצליחים. רגע, זה במקום המנורה הזאת? במקום כל המנורות. במקום כל המנורות, זה הג'וק כן. הקטן אז הזה? אז זה, כן, בסדר גודל של יחסית מעט זמן, הצליחו לעשות שינויים עצומים. וב7 שנים, מאז שאנחנו רכשנו את המחשב, התרחשו גם תהליכים מאוד מועצים, והיום המחשב שאנחנו קנינו מכניס בכיס הקטן את המחשב שקיים כרגע. מה זה בדיוק? מה פירוש שאני... מכניס בכיס הקטן? אוקיי, זה מה שצריכים לעשות הפרדה. יש את הקטע של הקופסה עצמה, החומרה, הברזלים והחוטים שיוצאים ממנה. אז יש לו היום יכולת זיכרון יותר גדולה, מהירות עבודה רצינית מאוד. עכשיו, מכיוון שהקופסה עצמה לא מסוגלת לעשות כלום, אם אין בתוכה מה שנקרא תוכנה או השכל, אז כמובן שמחשב כזה מסוגל היום, זאת אומרת, פיתחו תוכנות מיוחדות שמסוגלות לנצל את היתרונות של המחשבים החדשים האלה, ולצערי התוכנה שלנו היא מוגבלת, הן מבחינת הביצועים שלה ביחס לתוכנות חדשות שפותחו, והן מבחינת הקופסה שיושבת בתוכה, המחשב, המחשב עצמו הוא... איתי ביחס למחשב החדש שקנינו, מאוד מוגבל, ופשוט הקטע שאחד הקטעים המחאיבים זה העלות שלו. מכיוון שהוא כבר די זקן, העלות בסדר גודל של להחזיק אותו, סדר גודל של איזה 12,000 שקל לשנה, רק ההחזקה. על מה, מה הכוונה? על מה יוצאים? בטוח שאתה צריך לבטח אותו על כל קטסטרופה שלא תבוא. כל תקלה שאנחנו, אם יש איזושהי תקלה, אנחנו יודעים שיבוא טכנאי ו... 12,000 שקל לשנה? 12,000, ואם התוכנה קיימת, בקיצור, לא להעלות את האנשים בפרטים, עולה לנו כ-20,000 שקל לסיפור. עכשיו, המחשב החדש שקנינו, במשך 3-4 שנים אין בכלל מה לדבר על החזקה, כי אנחנו פשוט לא נשלם, משום ש... אבל ביטוח יש. אין מה לדאוג, אין מה לדאוג. לא, מבחינה זאת, אם תהיה תקלה, אם נשנה, קודם כל יש לנו שונה אחריות, אבל... אם תהיה איזושהי תקלה, העלות של התיקונים היא לא גבוהה. אבל אני מבין שמשלמים ביטוח בכל מקרה. לא בכל מקרה, לא חייבים. אולי עוד 3-4 שנים. זאת אומרת, אנחנו חוסכים למעשה כסף בהחלפה? חוסכים כסף רציני מאוד. המחשב הזה לוקח מכל ההחזקה של המערכת הנוכחית, היא
רובצת אלינו חזק. אבל שוב, זה הקטע אחד של הכסף. עכשיו, יש דברים שהם מעבר לכסף, וזה פשוט, אנחנו לפני 7 שנים באמת היינו ראשונים. הייתה לנו תוכנה שבאמת לא הייתה באף מקום. והיום אנחנו מפגרים. זאת אומרת, אנחנו עובדים עם תוכנה, אנחנו יחידים בעולם שמשתמשים בה. וכיום הדברים מנוהלים כך שיש תקשורת בין משרדים שונים. זאת אומרת, אתה מסרטט, אתה מעביר את זה לדיסקט, אני מקווה שכולם, שחלק מהאנשים לפחות יודע מה זה. אני מעבירה את הדיסקט, אני לא צריכה, בוא נאמר ככה, אני לא חייבת היום להעביר את הנייר הזה. מעלה את החומר לדיסקט ומעבירה אותו למשרד אחר. זאת אומרת, בשפה פשוטה יותר, עניין המחשב החדש נותן לנו את האפשרות לדבר עם מחשבים חדשים אחרים במשרדים אחרים ששם הוא כבר נפוץ. בפירוש. ואנחנו צריכים להגיע לאותה רמת מחשוב כדי שנוכל להשתמש באינפורמציה שלהם והם ישתמשו באינפורמציה שלנו. כן, כרגע אנחנו מאוד מוגבלים, יש לנו אפשרות לעשות את זה, אבל מאוד פרימיטיבי, כי איכשהו כדי להחזיק את הראש קצת מעל המים, אילתרנו משהו שעושה את זה. צריך מתרגם. כן, אנחנו אילתרנו משהו, אבל זה לא מספיק טוב, ואנחנו פשוט כדי לקבל יותר עבודות, כי היום אחת הדרישות, לפעמים שנכנסים לפרויקט זה, שתהיה לכם מערכת סרטוט, כמו שקנינו, האוטוקאד, זאת אומרת, זה היה כרטיס כניסה לכמה פרויקטים, ופשוט היינו חייבים לעשות את השינוי הזה. יש לי שאלה אלייך. ההוצאות שנגרמו בעקבות קניית המחשב החדש, בגלל החסכונות שנחסכו בביטוח ובדמי ההחזקה, בכמה זמן זה יחסה את המחשב? מבלי לדבר עכשיו על התפוקה. פרויקט אחד, אני יודע. פרויקט אחד יחסה אותי. אוקיי, בואו נאמר ככה. אנחנו התחלנו, ביצענו את שלב א', זאת אומרת קניית עמדה אחת. זה עלה לנו כ-$6,000. ואנחנו צריכים ליצור מערכת שלמה, זאת אומרת, זה יהיה השלב הבא. אני מקווה שזה לא יעלה על $20,000. אז אני חושב שזה די ברור שבסך הכל הצעד הזה הוא גם כלכלי וגם מגביר את התפוקה, ואני רוצה לעבור לשאלה הבאה ברשותך. והשאלה הבאה, ואין להתעלם מזה שגם אני עובד המשרד הטכני, אני מכיר את הבעיות האיוש ובעיות כוח האדם. וכמו ששנינו יודעים, אין לנו בעצם אנשים חופשיים שיודעים את עבודת המחשוב, ואפשר להכניס אותם ישר לתפקד כמפעילים של מחשב. זאת אומרת, איך מתכוונים לפתור את הבעיה הזאת? אוקיי, אז אנחנו עושים כרגע ניסיון לקלוט 2 אנשים חדשים, איציק שטרקר ורונית. פשוט הסיבה לכך הייתה כזו שהיה לחץ של עבודה במחשב, שברובו נפל על 2-3 אנשים. ועוד סיבה שרוצים, בסך הכל המגמה היום היא להרחיב את נפח העבודות שנכנס למשרד, רוצים ללכת, להיות מסוגלים לקלוט יותר פרויקטים, ופה, מכיוון שההכשרה היא די ארוכה, אז העדפנו להתחיל, זאת אומרת, להתחיל בכך להכשיר עוד אנשים. אני יודעת שזה לא רק בתחום המחשב, אלא ינסו לקלוט במקומות נוספים במשרד עוד אנשים. הנה למשל נקלטה עולה חדשה, מרוסיה. המהנדסת חשמל. כן, המגמה היא באמת ללכת, להיות מסוגלים לקבל הרבה יותר פרויקטים מאשר היום. זאת אומרת, התקווה שלנו זה שאו איציק שטרקר או רונית או שניהם יקלטו במשרד הטכני? בהחלט, כן. וסיבה נוספת זה מכיוון שצריכים להכניס את התוכנה החדשה לעבודה, ויש איזושהי תקופה של חפיפה ששתי המערכות עבודנה בו זמנית, אז היה צורך לפנות אותי לעשות את זה, ואז פשוט הייתי חייבת לדאוג למישהו שיחליף אותי, לכן יכנסו עוד אנשים. טוב. ועוד דבר שנוסף שאנחנו רוצים לעשות זה לעבוד לשכת סרטוט, לתת שירותי סרטוט לגורמים מבחוץ. מעבר לתכנון המטבחים שאנחנו עושים היום, פשוט לקחת סרטוטים, לבצע סרטוטים לכל מיני אנשים, וזה כמובן, יש איזו דרישה בשוק היום, וכמובן על ידי כך נוכל להעלות את ההכנסות שלנו. בתור אחד מבפנים, אני אומר אינשאללה, ש... יש כבר, אנחנו היום... אנחנו לוקחים סרטוטים מבחוץ ועושים אותם תמורת כסף? בהחלט. וזה הוכיח את עצמו ככלכלי? אני אספר לך, כן, לא... טוב, בסדר. אני לא רוצה להרחיב על הדיבור הזה, על העניין, אבל אני שמח שיש לנו גם פוטנציאל לשווק החוץ הסרטוטים. ועכשיו אני רוצה לשאול אותך על איזה מין קוריוז, שמעתי שהמחשבים האלה חולים בווירוסים, מה קורה? לא כולם. ומה זה בדיוק? אוקיי, אז ככה, אנחנו מוגנים. אנחנו... מוגנים מפני מה? מוגנים מפני הצרה, לפחות בצורה... מה בדיוק הצרה? אוקיי, הצרה זה כמו שיש וירוסים ביולוגיים שחודרים לגוף ועושים בלגן ומדביקים. אותו דבר יש גם במחשב, יש כמובן תמיד איזשהו... בן אדם פרוורטי שיושב וכותב תוכניות שפשוט מיועדות להשמיד, להרוס ולדכא את החיים.
בתחום מה שזה אומר, זה אומר שאתה מעתיק דיסקט עם משחק לילד, כן, משהו חמוד כזה, ובלי להרגיש, הכנסת לעצמך איזשהו תוכנית קטנה סמויה, שלאט לאט במשך הזמן בצורה אלגנטית עושה הרץ ושמות. כן, יש מקרים שהיא יותר צנועה ופשוט כותבת איזושהי כתובת מצחיקה על המסך, אבל בדרך כלל זה בלגן. יש לזה רופאים? יש איזה תרופות לעניין של הווירוסים האלה? אוקיי, יש אפשרות להכניס למחשב תוכנה שנקראת אנטיווירוס, והיא אמורה לאתר וירוסים. וברגע שאתה מנסה, זאת אומרת, מעתיק דיסקט או מתחיל בכלל לעבוד, הוא עושה בדיקה ובודק, זאת אומרת, ורואה אם אכן יש לך דבר כזה. עכשיו, פה גם התוכנות, יש תוכנות שמסוגלות לטפל במאות וירוסים, ויש תוכנות שבעשרות, אז זה כמובן... טוב. תגידי, דפנה, האנטי וירוס הזה גם מטפל במוטציות? שמעתי שיש מוטציות לווירוסים, זה לא ככה, סתם. כן, אומר אוקיי, בוא נאמר ככה. התוכנה מסוגלת לזהות הרבה מאוד, לטפל בחלק, אבל בכל מקרה היא צועקת, יש וירוס. עכשיו, סתם, בתור קוריוז, אם רוצים לדעת, אם אנשים רוצים לדעת, אז ככה, השמות, יש כמה שמות מאוד... למשל, יש וירוס מריחואנה, כן? אתה נתקע לך דבר כזה במחשב, ובאיזשהו שלב הוא פשוט מדפיס לך על המסך, המחשב שלך מסומם. והוא יוצא מחשב היי, אה? כן, אתה מכיר אותי, השן כחלחל עולה. עכשיו, יש וירוס שנקרא 1 באפריל, שב-1 באפריל הוא כותב לך המסך 1 באפריל, וגם תוך כדי הרס לך אתם גם כיסי נתונים. יש וירוס שנקרא A, ואז הוא כותב המחשב שלך חולה, ותוך כדי מוזיקה יש מוזיקת רקע, מריץ את התוכנית הספציפית שאליה הוא נדבק, ובסוף הוא כותב, אתה מתרגל אליי, בפעם הבאה תשתמש בעניין הזה שמתחיל בקוף. אוקיי. אני חושב שעכשיו אנחנו נודה לך על מה נקרא לזה, הרעיון הממלא.